אנחנו עכשיו עם העניין הזה, הפער בין ההצהרות למספרים. מדי ערב, בוא נודה ביושר, גם אנחנו כאן מביאים לכם אזהרות של גורמים במשרד הבריאות, גם פוליטיקאים, שאם התחלואה תעלה, אנחנו עלולים להגיע שוב ושוב לסגר, הפעם סגר שלישי. אלא שבעוד בשבועות האחרונים הכוכב החדש הוא מקדם ההדבקה, ה-R המפורסם, דווקא בדיקה של הנתונים בבתי החולים מגלה מציאות אחרת, מעודדת יותר. אינבר טוויזר, כתבת N12, שלום לך. שלום יום. קראתי את הכתבה שלך ב-N12, ובסוף, מה שאת אומרת שם בשורה התחתונה, שהמצב רחוק מלהיות קטסטרופלי. נכון, אנחנו בדקנו ממש בית חולים את הנתונים של מספר חולי הקורונה שמאושפזים שם, וגילינו שקודם כל ברוב בתי החולים אין יותר ממחלקת קורונה אחת פתוחה, יש כאלו שגם בהם החליטו לסגור אפילו את המחלקה הזו. למשל, בבית החולים אסותא אשדוד, רק 4 חולי קורונה נמצאים שם, ולכן החליטו את כל אחד מהם לבודד באופן פרטני, לא מפעילים מחלקה שלמה בשבילם, כי הם הבינו שאין צורך. במרכז גם כן נתונים מאוד מודדים, רק 13 באיכילוב, רק 7 בקפלן. בצפון המצב קצת פחות טוב, ועדיין לא עוברים את ה-30 מאושפזים לבית חולים. אז איך את מסבירה את זה? אני חושב שאחד הנתונים שם הוא פחות מ-400 מאושפזים בכלל בתי החולים בארץ. אלו לא המספרים שמשרד הבריאות מדווח לקבינט הקורונה, אנחנו יכולים תכף לראות את המספרים על המסך. זה ממש לא המספרים שמשרד הבריאות מדווח. משרד הבריאות מדווח על 562 מאושפזים, אל מול 392, זה פער של כמה? 160? כמעט 180 בדוח שיצא של תמונת המצב הבוקר, אנחנו רואים 576. לאן נעלמו ה-180 חולי קורונה, אלא אתה שואל? אז התשובה של משרד הבריאות, כפי שהם מסבירים לנו, זה שיש חולים שכבר החלימו מקורונה. הם הוגדרו כמחלימים, הם כבר לא מדבקים, אבל הם נמצאים במחלקות אחרות של בית החולים, מחלקות פנימיות וכדומה. זאת אומרת, הנגיף כבר לא נמצא אצלם, הם צריכים עדיין טיפול, ועדיין ההתייחסות המפורשת בכל הדיונים הייתה למחלקות הקורונה. נכון, זה גם יכול להיות חולים שנמצאים לצורך העניין במחלקה אורתופדית, אומרים לנו רופאים בבתי חולים שאם מישהו מגיע עם שבר ברגל ומאובחן כחיובי אבל בלי סימפטומים, אז הוא ייכלל בנתונים. הבעיה שאנחנו רואים שהפער שנוצר בין החולים באמת שנמצאים במחלקות לבין הנתון שמוצג, הוא הופך להיות גדול מאוד, כמעט פי שניים, ולכן ככה הגענו ואנחנו מבקשים לשים את הזרקור על הנתונים, על הפער המאוד גדול הזה, שגם משפיע בסופו של יום על מקבלי ההחלטות. כתבה מאוד חשובה של אינבר ב-N12, נמליץ לצופים לפנות לאתר שלנו שם ולהתעדכן בכל הנתונים. תודה רבה לך על הדברים האלה. העניין הבא, בעוד... אני יכול לומר לכם שמצידנו העסק מנוהל היטב. I believe Israel has become the world's lab right now because... אתה מבין את המשמעות של זה? בואו נבדוק את הפער הזה. פרופסור חזי לוי, מנכ״ל משרד הבריאות, אגב, עדיין המנכ״ל עד סוף השבוע, עד יום ראשון. תראה, אתם מפרסמים 46 חולים קשה, אנחנו בודקים עם בתי החולים, 32, זה הפרש גדול מאוד, ידיעות אחרונות בדקו גם מהם 27. אתם אומרים לנו כל היום, אנחנו טועים, וממש רגע לפני השידור אתם מורידים את זה מ-46 ל-37. יש משמעות למספרים האלו, זה דרמטי. יש משמעות למספרים של חולים קשים, בטח עכשיו עם התחלואה בזן הדלטה, שאנחנו עוקבים אחרי חולים קשים. אבל אני לא חושב שיש כאן טעות, וידידי... אז למה תיקנתם? אני לא מכיר את התיקון האחרון. ממש עכשיו, לפני השידור, ירדתם מ-46 ל-37, באתר שלכם. אולי חלק מהפצועים, אולי חלק מהחולים הקשים השתפרו, גם זה יכול להיות. אבל בואו נדבר רגע על הפער הזה. זה בעצם לא פער. ההגדרה של חולים קשים לא השתנתה, והיא נתונים של נשימה וכיוצא בזה. קורה מצב שבו חולים שמושפזים כחולי קורונה, במצב קשה, הפכו להיות לאחר חודש, שבועיים, שלושה, שלילי מבחינת הנגיף. כלומר, הם לא חולי קורונה, אבל הם במצב קשה, בגלל סוכרת, בגלל סרטן, בגלל כל דבר אחר. אז למה אתה עדיין סופר אותם כקורונה? לא, הם חולים במצב קשה בגלל סיבוכי הקורונה, בגלל בעיות נשימתיות. הם מונשמים וכיוצא בזה. אבל הם כבר לא חולים בקורונה. כרגע הם לא חולים בקורונה, אבל הם חולים קשה בגלל הסיבוכים של קורונה. ולכן הם נחשבים כחולים קשים קורונה. כי אנחנו רוצים לראות איזו תחלואה קשה עושה הקורונה. כן. וזה שהוא הפסיק להפריש נגיפים, אבל הוא עדיין חולה קשה נשימתית בגלל קורונה. אבל אדוני הפרופסור, אתם ירדתם ב9 חולים, מספר מאוד משמעותי, בתוך רגע לפני המהדורה, ויש משקל חשוב מאוד למספר שאתם מפרסמים, ולאמינות שלכם, גם עם הגישה שלכם, עם מספרים שנויים במחלוקת, אנשים צריכים לדעת את זה. אני חושב שהמספרים שלנו, לפי הדיווחים שלנו, בתוכנו, אינם שנויים במחלוקת, אלא אם פה ושם הייתה טעות מחשב, גם זה קורה, אבל אותו בסיס,
אותו בסיס בדיוק של הגדרת חולים קשים, מהווה את הבסיס להשוואה מתחילת הקורונה. גם אם יש היגיון לטעמי, כן, לא רופא ולא פרופסור כמוך, מאוד מוזר באיך שאתם סופרים את חולי הקורונה, זה לא פוגם באמינות שלכם? כשגם אנחנו, גם ידיעות אחרונות, מתקשרים לבתי החולים, אנחנו לא קובעים מי חולה קשה, שואלים את בתי החולים כמה חולים קשה יש לכם, זה המספר, משרד הבריאות, נתון מנופח. זה לא מספר שאנחנו ממציאים, זה מספר שמבוסס על דיווחים מדי יום, פעמיים ביום, מבתי החולים. דבר שני, אותו מספר בדיוק מהווה את הבסיס להשוואה באותה שיטה. ולכן אני חייב לומר שזה משונה. אני חייב לומר שלא. בדקנו מול בתי החולים, אבל בואו נדבר על דברים אחרים. אולי גם עכשיו אתם משנים את הגישה, כי ירדתם בתשעה חולים. מחר 9 ביולי, שזה התאריך האחרון שראש הממשלה אמר שאפשר להתחסן בחיסונים לפני שהם פג תוקף. אנחנו אכן עד 9-10 ביולי נחסן בחיסונים כמנה ראשונה, ולאחר מכן, על מנת להבטיח מנה שנייה לכל מחוסן. כמה מבני הנוער התחסנו? בסביבות 170 אלף כבר התחסנו מבני הנוער. כמה זה באחוזים? ולחסן עוד כ-10-20 אלף במהלך סוף השבוע. לאיזה שיעור נגיע? בין בני 12-16? אנחנו כרגע נמצאים, א', על בסביבות 40% מחוסנים בילדים בגילאים 12-18, או 10-18, שזה בעיקר 12-18, ואני מקווה שאנחנו נגיע לאחוז הגבוה יותר. היה, ונצליח להביא עוד חיסוני פייזר לחודש אוגוסט, אנחנו עומלים על זה קשות, נוכל להמשיך במהלך כל יולי להשלים עוד חיסונים כמנה ראשונה. אני יכול לומר לכם שמצידנו, העסק מנוהל, מנוהל היטב. I believe Israel has become the world's lab right now because... אתה מבין את המשמעות של זה? עוזרים לענייני הקורונה, בדיון של צוות הטיפול במגפות של משרד הבריאות, נשמע מזכיר הצוות, הדוקטור טל ברוש, טוען שמטרת התו הירוק הייתה לשכנע את הציבור ללכת להתחסן, ולכן אין בו כבר צורך. הרד ניר, ההקלטה הזאת הגיעה לידיך. כן, קרן, מדובר בדיון שהתקיים לפני שהוסר התו הירוק הקודם, ופה ובדיון הזה הדגיש הדוקטור ברוש שמטרת התו הירוק הייתה לשכנע, לכפות, להוביל את הישראלים אל נקודות ההזרקה, ומרגע שירדה התחלואה, אין בתו הירוק יותר צורך. בואי נשמע את הדברים, ואחר כך נאמר אולי מילה על משמעותם. יש איזשהו קוורז'ן מסוים שאנחנו כרגע דוחפים אנשים להתחסן, מצוין, דרך התו הירוק, זאת אומרת, עשה את העבודה של התו הירוק. מאוד מאוד חשבתי שזה נכון אישית, אבל כרגע בעיניי, טיפה מתחיל להיות עם איזושהי בעייתיות אתית, ואולי צריך לחשוב על זה. אבל זה כן, לפני ההתפרצות הנוכחית, הרע צריך להגיד. נכון, וחשוב לא להביא את הדברים היום, כשהממשלה יושבת ושוקלת תו ירוק חלש יותר לדרישת משרד הבריאות, והשאלה היא מדוע משרד הבריאות מבקש את הדברים, האם כדי לשכנע את הישראלים לצאת ולהתחסן בחיסון השלישי, ברגע שמשרד הבריאות יחליט בעצמו שהגיע הזמן, אולי יחד עם פייזר. הרד ניר, תודה. תודה. אני יכול לומר לכם שמצידנו העסק מנוהל, מנוהל היטב. I believe Israel has become the world's lab right now because... אתה מבין את המשמעות של זה? קורונה עכשיו, שיחה שנקלטה במיקרופונים היום לפני ישיבת הממשלה, חושפת מה חושבים השרים הישראלים, על הישראלים שעדיין לא התחסנו. השר אלעזר שטרן אומר כי הלא מחוסנים תופסים מיטות כהגדרתו. שר הבריאות ניצן הורוביץ מודה שהדרישה לתו ירוק בחלק מהמקומות נובעת לא מהחשש מהדבקה, אלא מהרצון לעודד התחסנות, הכתבה של ירון אברהם. בוקר טוב, מבקש לשבת, אנחנו מתחילים. דקות ארוכות לפני שפתח ראש הממשלה את דבריו בישיבה השבועית, ישבו שרי הממשלה ושוחחו ביניהם על הקורונה, מבלי לדעת שהמיקרופונים קולטים את כל מה שהם אומרים בגילוי לב. אני חושבת שמסעדות בחוץ אתם יכולים להוריד את זה נכון. אחרת
שר הבריאות מסביר לשרת הפנים שהתו הירוק בחלק מהמקומות נדרש רק כדי ללחוץ על הלא מחוסנים להתחסן, ולא משום נימוקים רפואיים. עכשיו, יש איזה אוניברסליות כזאת בתו הירוק חוץ מקניונים, שם לדעתי עצמי. עכשיו, אמרו שבכל מקום, כדי שלא יתחילו אחרות, אם בריכות, אז למה לא אטרקציות ופארק מים? מתקנים בחוץ, בספורט, את יודעת, ואז אתה פורץ. אני רואה שבריכות זה מסבור בחוץ. לפחות זאת, אנחנו לא רוצים לעשות דברים שאין להם כאילו הצדקה רפואית. אני יכול לומר לכם שמצידנו העסק מנוהל, מנוהל היטב. I believe Israel has become the world's lab right now because אתה מבין את המשמעות של זה? השבוע קראתי ידיעה מזעזעת על הממשלה המבולבנת הזאת. מסתבר שהם התקשרו למנהלי בתי החולים ואמרו להם, תייפו את הנתונים על המגפה, על הקורונה, ובתמורה אנחנו ניתן לכם סיוע לבתי החולים שלכם. זו, אתם מבינים מה המשמעות של זה? מבחינה משפטית, מבחינה ציבורית? הם, במקום להציל חיים, במקום להתמודד עם המגפה, הם עושים יחצנות. זה כל מה שהם עושים. זה דבר חמור ביותר, צריך לחקור את זה, צריך לטפל בזה. זאת ממשלה שבאה לעבוד, וזאת ממשלה שמצליחה לעבוד. תודה רבה. בהחלט זה מתחיל להטריד. I believe Israel has become the world's lab right now because... אתה מבין את המשמעות של זה? אני רוצה להיות מאוד זהיר. תראו, אם תשאלו אותי מה ההשפעות ארוכות הטווח של החיסון, אני לא יודע ואני אומר את זה בכנות. כל מה שאנחנו יודעים, אנחנו מפרסמים. אבל דבר אחד אנחנו יודעים ובבירור.